גברת ולדמן חוזרת למיקרופון בסוף השידור עם כתבת דיוקן על אחד מהאישים היהודים החשובים של רומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. ממשיכים את הסדרה על אישים היהודים שמילאו תפקיד השוב בהיסטוריה של רומניה עם לאון שוורץ, הידוע ברומניה תחת השם לאונידה נגרסקו. שוורץ היה אחד הארכיטקטים הבוטים ביותר שפעל לפני מלהמת העולם הראשונה. נולד בבוקרס בשנת 1857, למד בפקולטה לדרכים וגשרים, ובשנת 1879 נסע לפריס ללמוד באוניברסיטה לאומניות יפות, שוורץ הושפע עמוקות מאישיותו של שרל גרניה ההוגה של האופרה בפריס בשנת 1861, והנציג הבולט ביותר של הסגנון Second Empire. בשנת 1887 קיבל את הדיפלומה והיה האדם השני ברומניה שסיים אוניברסיטה בצרפת. קדם לאוס ספירו חרד שסיים מתמטיקה ב-1875 ופיזיקה ב-1876. אוניברסיטה סורבון. שוורץ הועסק כמפקח משנה בעבודות הבנייה של בניין בית הספר המרכזי בפריס ומפקח כללי בבניית הבתים בשכונת לוקסמבור. בשנת 1888 חזר לבוקרשט והתחל לעבוד כארכיטקט ראשי בפסי הרכבת של רומניה. כמו כן תרם לבניית הרציפים בברעילה וגל"צ. במשך שבע השנים הבאות עבד כארכיטקט במשרד החינוך והתרבות. בשנת 1895 פרש ועבד בעבוד בעבודות פרטיות. הוא בנה מספר רב של בניינים בעלי חשיבות בבוקרשט. ביניהם ג'וקי קלאב ובניין האקדמיה למסחר, שנבנו בערך בשנת 1900 ברחוב קליה ויקטורייה, המלכותי. למרבה הצער, הבניינים נהרסו בשנת 1939, בגדי לאפשר לתהלוכות לכבוד המלך קארול השני לעבור ברחוב. כמו כן, תכנן את מלון ספלנדיד והחנות למוזיקה אורפאו, גם הם באותו רחוב, אך נהרסו על ידי המשטר הקומוניסטי. יחד עם זאת, ישנת בניינים שצרדו את האירועים ההיסטוריים וקיימים עד היום. כך למשל האמפיתיאטרון בפארק קארול, בית הספר לבנות אהבת ציון של בית המקדש הקורלי, היום משרדי הקהילה היהודית ברומניה, ההרחבה והמדרגות ההשיש של האטנאום הרומני, ההרחבה של בית פיליפסקו צ'סיאנו, היום חלק ממוזיאון מחוז בוקרסט, הבניין ברחוב קליה מושילור 34, הבית נגרופונטה ברחוב נגוסטור, קרוב ספריית שפרן של הקהילה היהודית ברומניה ואת הבית משפחתו ברחוב רדו קלמפירסקו 12. הירושה הארכיטקטונית של שוורץ כוללת בתים נוספים ביאירים אחרות של רומניה, כמו למשל ברומניק, שם בנה את בית הספר לבנים על שם המלך פרדיננד ואת בית לופסקו, או בפלויאשט, שם בנה את בית גיצה יונסקו, היום המוזיאון לאומנות של העיר. בשל הישגיו היה שוורץ בין היהודים הראשונים שקיבלו אזרחות רומנית בשנת 1894-95. שוורץ נפטר בשנת 1931 ונקבר בבית הקברות פילנטרופיה בבוקריסט.